I succeed and I know it. אאו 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 אאו. שלום חברים, אנחנו כאן ב-Happy Wheels. בואו נתחיל לשחק. נעשה את השלבים הכי טובים בעולם. לא! די, בבקשה, לא! לא, למה? ילד, אני מקריב אותך קורבן. איה! ילד! תציל אותי! איה! חשבתי שתציל אותי, ילד. לא מאמין בך. אני לא מאמין בך, ילד. לא מאמין בך. לא מאמין בך. יא! קרה! I am a spiritual and God I am all a spirit just so important dungeon number נו למה? אני חייב לאכול! ילד אתה ראשון! לא! ילד מהר! גו! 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 ג'יימס בונד! דן! הצלחתי! דן! דן דן דן! לא! ילד, אתה צריך להתחרות את זה. ילד, לא, ילד! לא! אתה אחרון. בסדר. הפעם אני אצליח ואני יודע! ייי! אני תוצפת! דדדד! מה נוב? הסוף הזה לא מכיר אותי! אני לא נוב! אני לא נוב! היי ילד, להירגע, זה רק שריטה קטנה. יו, ילד, די! ילד, די, זה רק מכה קטנה. ילד, אין לך רגל, אז מה? ילד, מצוין, נרגעת? לא, אתה לא נרגעת, איזה חוצפן, יודע מה? עונש, אתה מקורקע לסוף השבוע. חוצפן. לא מאמין שקרקעתי את הילד שלי לכל החיים. אתה מקורקע לגן עדן בחור צעיר. איה! די! זה המשיך לעשות את זה. לא! די! לא! למה? לא! איה רגל! מת! למה בחור צעיר? למה? לדרוס מולגן! חשבתי שאני לא, זה אמור להיות סנטה, אתה לא מבין? סנטה! בסה, אני חייב לעבור את זה, לא אכפת לי מכלום, אני חייב לעבור את זה, איה! אין לי ראש, יופי, הכל באשמתך ילד. יודע מה? אתה כל כך מעצבן שאני חייב לעשות את זה ילד. מצטער.
אתם מקורקבל! נראה לי אסור לי לגעת. אסור לי לגעת. חשבתי שזה היה אמור להיות ניתוח לב קיסרי. ממש כואב. איזה מגניב. זה כל כך מגניב בן. שאני חייב להגיד לך תודה. על זה שאתה כל כך לא מושלם. ילד, אתה מדהים. תודה! הבאת לי את הניצחון! עשיתי את הכל בשביל שתהיה מקורקע! הצלחתי! אני כזה כזה, הצלחתי! אין שירותים! לא! זאת! זה ממש כאב. פגע. ובאמת כאב. מה זה? מגניב. יאה! Oh God! הצלחתי, אני כזה גבר! יש! בום! תרח, מה קרה? הכל התפוצץ כאן בשנייה. אין רגל, מה זה? זה לא שווה כלום! לא, זה לא מגניב, לא קול מן! בוא נראה את זה. אני ילד כזה מגניב. אני ילד כזה מגניב. אמא, אני ילד מגניב! בוא נראה. זה לא נראה מעניין מתחת. בוא נראה את זה. היי! אני לא למה דווקא בתחת? לא! ילד! חייב לנצח. ילד, אתה עפת למרומים, אבל לא הצלחת להגיע. מרץ. Oh God! בוא נראה. יש! לא הצלחת! ילד, תראה איך Damn it! מקווה שאתה בסדר, בן! פאק! איפה הגוף שלי? לא ייתכן! Damn it! די דמי. חיים לא הוגנים. סליחה, אבל פשוט תראו אותי. הייתי חייב כאילו לעשות מה שהם יכולים לעשות, כאילו. יש! ולמה זה תקוע לי כאן? זה מתחיל להלחיץ אותי! יש! זה לא תקוע לי כאן! Oh God! Oh God! אני צריך להגיד Oh God חוצפן! זה מעליב אותי נפשית ורוחנית.
you. אוי לא. אמרתי שאני אצליח! אוקיי. אני יכול להצליח רק בדרך אחת. פשוט להקריב את הילד! אוקיי, ילד, צריך לוקרב! Damn it! הצלחתי, אני גבר! אוקיי חברים, כאן נגמר עוד פרק של הערוץ ילו גיק. אל תשכחו לעשות לייק ותספרו לחברים. יאללה ביי.